דובי שלי, אני עדיין לא מאמינה לאותה דפיקה אתמול בדלת שפיתחה את חיי משניים. ילד שלי, ילד כולו רק טוב, שכולך לב אחד גדול, תמיד נרתם לעזור, תמיד. יאב שלי בחודש עשירי, שעוד לא החלטת לצאת, כשעוד טוב לך, מתי החלטת להישאר בבטן, החליטו להוציא אותך בכוח. עברנו לידה לא פשוטה וכמעט איבדנו אותך בלידה, ועל כן קראנו לך יאב, שפירושו תקווה, אבל יאב זה גם ישמור אדוני בני. שלי, מחוברים אנחנו מבטן בלידה, ותמיד דאגתי לשמור עליך מכל משמר. גם כשנכנסת לראשונה לגן, דאגתי לעזוב את מקום העבודה ולהתחיל לעבוד באותו הגן,